שלום ואחר צהריים טובים, היום במהדורה של אינטראקטיב ישראל, כל מה שחשוב לכם לדעת בעולם המסחר. שורת מנהיגים מרחבי העולם נפגשו עם אילון מאסק בנוגע להשקעות במדינה על רקע המפגש השנתי של האו"ם בניו יורק. נשיא טורקיה ארדואן נפגש עם מאסק לאחרונה וביקש ממנו לפתוח את המפעל הבא של טסלה בטורקיה. ארדואן הסביר למנכ"ל טסלה ששורת ספקים של החברה אינם טורקים, וכי טורקיה היא אחת המועמדות הטובות ביותר למפעל הבא של החברה. לטסלה יש שישה מפעלי ייצור של רכבים חשמליים, ואף התחילה לבנות את המפעל השביעי במקסיקו, כאשר מאסק ציין שעד סוף השנה החברה תחליט על מיקום מפעל הייצור השמיני. ארדואן גם הזמין את מאסק לכנס הטכנולוגיה טכנו בסוף החודש, על רקע ניסיונו לשכנע את מאסק להשקיע גם בבינה מלאכותית ובפריסת לווייני סטארלינג במדינה הטורקית. כמו כן, נתניהו צפוי להיפגש עם מאסק במהלך הלילה בקליפורניה, כאשר על פי הערכות הוא צפוי לבקש ממנו להשקיע בבינה מלאכותית בישראל. איגוד עובדי הרכב האמריקאי יצא לשביתה הגדולה ביותר שנראתה מזה שנים רבות. איגוד עובדי הרכב הינו בין האיגודים הגדולים בארצות הברית, כאשר ראשי האיגוד דורשים העלאת שכר של 40% לעובדיהם. העובדים ששופטים הינם עובדי ג'נרל פורד, ג'נרל מוטורס וסטלנטיס, כאשר לפי הערכות השביתה עולה למשלם המסים כ-5.5 מיליארד דולר בשבוע. לפי האיגוד, שכר העובדים לא השתנה כלל מאז 2019, בזמן ששכר המנכ"לים של שלוש החברות הגדולות עלה בכ-40%. לפי חישובים של רויטרס וול סטריט ג'ורנל, שכר המנכ"לים של שלוש החברות הרכב הגדולות עלה בממוצע בכ-30%, זאת בעוד שכר עובדי הרכב נותר כשהיה. לפי הערכות אנליסטים המתמחים בענף הרכב, השביתה צפויה לפגוע במכירות חברות הרכב הללו, בזמן שהמתחרות הגדולות בהובלת טסלה וטויוטה צפויות להרוויח מכך. פוקסקונה טיוואנית מצפה להכפיל את השקעתה בהודו. השקעת העתק צפויה ליצור 100,000 מקומות עבודה בהודו ומגיעה על רקע דריסת הרגל של אפל בהודו כחלק מתוכנית ארוכת טווח לעבור מהשקעות עתק וייצור בסין אל הודו, זאת על רקע המשבר הסיני וכוונות סין לתקוף את טייוואן. פוקסקו נינה יצרנית האייפון הראשית של אפל וחטיבתה, אשר אחרית על ייצור אייפונים, הכניסה 10 מיליארד דולר בשנת 2022 בלבד. פוקסקון כבר משקיעה בהודו, והיא בעלה תשעה קמפוסים ושלושים מפעלים בתת-היבשת ההודית, מה שמספק עשרות אלפי מקומות עבודה להודים. מבנק J.P. Morgan הודיעו בצורה חריגה כי הם מצפים שסך מכירות המניות בהודו יקפוץ ל-30 מיליארד דולר בשנת 2024, פי שלושה ממה שהיה בשנת 2022. הבנק האמריקאי הינו הבנק הגדול בארצות הברית, המנהל נכסים בסך 3.4 טריליון דולר ואף נחשב החתם הגדול בהודו. בג'י.פ.מורגן ציינו שהם מזהים השקעות עתק בהודו על רקע כוונות חברות ותאגידים בינלאומיים להסיט את השקעותיהם מסין להודו, ובהתאם מצפים לקפיצה חדה במכירות מניות כאשר שווי סך כל המכירות המניות צפוי להגיע לשיא היסטורי של 30 מיליארד דולר. זהו עד כאן המהדורה של אינטראקטיב ישראל. אני שיר דרמר, תודה שהייתם איתנו ונהיה כאן שוב גם מחר. להתראות.